באנו היום לראות את את הלוויין של מעלה אדומים בתוכנית תבל, שזה תלמידים בונים לוויינים. התוכנית תבל היא למעשה בנייה של 8 לוויינים ב8 רשויות ברחבי הארץ, שמעלה האדומים היא אחת מהם, והמטרה היא ללמד את התלמידים לימודים בנושא חלל, נושא הנדסה ונושאים מדעיים. וזה דרך זה שאנחנו לומדים על החלל, לומדים על הנדסה של לוויינים, ולאחר מכן התלמידים קיבלו לוויין, בנו אותו, תכנתו אותו, ובעוד מספר חודשים הם ישגרו אותו לשמיים, ישגרו אותו לחלל יותר נכון, ויפעילו אותו, יקלטו אותו ויפעילו אותו, בתקווה שהכל יעבוד בהצלחה. בפרויקט הזה זה קצת שונה מבית הספר, כי בבית ספר אני מגיע ואני יודע את כל החומר ואני יודע מה אני הולך ללמד ואני יודע הכל. אני מגיע לכאן והתשובה המאוד נפוצה שלי, ששואלים אותי משהו, לא יודע. כן, לא יודע? כי אני לא בניתי אף פעם לוויין ואני לא מבין בזה, אבל אנחנו לומדים ביחד, שזה הייחודיות פה בעצם. יש לנו פרויקט ביחד ואנחנו ביחד לומדים. אז המון המון פעמים אני אומר לא יודע, כי אני באמת לא יודע. אז הולכים לברר את התשובה.